מדרגה אחת היא מכשול, שלוש מדרגות זה קיר, שש מדרגות עבור אדם מוגבל זו חומה סינית ממש. זה לא מלחמה עבור כיסא אחד, זו מלחמה עבור אלפי כיסאות, שהאנשים הרכובים עליהם יוכלו להגיע למחוז חפצם בצורה מכובדת ועצמאית. למעשה זה כל תפקידה של החברה, לקחת ולדאוג שכל פרט בתוכה יגיע לאן שהוא צריך להגיע, מתוך שהוא חווה את עיקר חוויית החיים בצורה מכובדת ועצמאית. אין דבר כזה מוגבלים ובלתי מוגבלים. יש או מוגבלים או נשאי מוגבלות, והדבר הזה הופך עוד יותר אמיתי כאשר החברה הולכת ומתבגרת. מרץ היא המפלגה היחידה שעוסקת בנושא הזה. מרץ היא המפלגה הנגישה ביותר והמנגישה ביותר. לא פעם אתם אומרים למה אין עשר כמוך. לא פעם אתם אומרים תהיה חזק, תהיה גדול, תעשה עבורנו, כל הכבוד. אנחנו היום זקוקים לפחות אהבה וליותר הצבעה. ב-22 לינואר תצביעו מרץ, מם רש צדיק. מרץ, הכל שלך בטוח, מרץ.